שלום וברכה. בתחילת פרשתנו אומר הקדוש ברוך הוא למשה לדבר אל בני ישראל כדי שאלו יביאו תרומה לבניית המשכן. אולם בעוד שבדרך כלל מתארת התורה את הדברים שמשה רבינו צריך לומר בצורה של ציווי, וידבר השם אל משה צו את בני ישראל ויעשו כך וכך, הרי שבתחילת פרשתנו אין הדבר כן. אומרת התורה, וידבר אדוני אל משה, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. והתורה לא אומרת מה על משה רבינו לומר כדי שהדבר יתקיים, וגם אין הדבר בלשון של ציווי, שכן אותה התרומה שמובאת צריכה להיות מנדבת ליבנו, והרי אם יש ציווי, אין זה באמת מנדבת ליבנו. ולכן אומרת התורה, משה רבינו צריך לומר לבני ישראל, הוא צריך לדבר אלינו כך שמעצמנו אנחנו נרצה נרים את אותה התרומה. זה התפקיד והאתגר הגדול שיש למחנך וגם למפקד בצורה מסוימת. אנו צריכים לומר את הדברים, להביא לכך שהתלמידים, שהפקודים יעשו את הדבר הנצרך, את הדבר הנדרש, מתוכם ממש, מעצמם, כמו שבני ישראל, לאור אותם הדברים שמשה רבינו יבחר לומר, הדרך שבה הוא יבחר לדבר ולומר לבני ישראל, היא זו שתביא אותם להביא מעצמם את אותה התרומה. מעין מה שהיה גם בים סוף, כאשר אומר הקדוש ברוך הוא למשה, דבר אל בני ישראל וייסעו. אתה צריך למצוא את המילים הנכונות, את הדרך הנכונה, כדי להביא אותם מעצמם לנסוע ולהיכנס לים. גם אנחנו בכל פועל ידינו, בכל מעשינו, צריכים למצוא את המילים הנכונות, למצוא את הדרך הנכונה, כדי להביא למימוש מה שנצרך, לעשייה של הדבר הרצוי, ומתוך כך בעזרת השם נעשה ונצליח. שבת שלום.